ארגון הזמרה מגיש, שיעורו של הרב אליהו גודלבסקי. ראשית, המעבר הכי גבוה, הכבוד השם הכי גבוה, אבל מה? זה בהלמת, זה תחת הווילון, זה בתוך הבלטות, זה בתוך הקירות. אומר צינורות שזה מחיה מהווה שם טובות. כשאתה נכנס שם, השם ישמור, השם יציל, אתה רואה שהם חילול השם? אתה לא רואה כבוד השם, אתה רואה רק חילול השם. אבל מי מחיה את החילול השם הזה? בורא עולם בכבודו בעצמו מחיה. אבל אם הוא לא יחיה, אז הוא לא קיים. כן, כתוב, אתה מחיה את כולם. כן. כבר הוא מחיה אותם בהלמה, בסתרה. הוא מסתתר ומחיה. ככה, מי שנכנס שם יכול לחשוב שאין בורא לעולם, יש הפקרות. יכול לחשוב ככה, שיש בורא. וככה חושבים לדאבוננו. עכשיו, יהודי שנפל למקום כזה, אדם כעס, אדם לשון הרע, כל עבירה שיהודי עשה, אז הוא נפל למקום הזה. למקום הוא מטונף. הוא באמת שם חשוך לו בעיניים. הוא מרגיש מאוד לבד כזה. הוא נבהל מעצמו, וואי. הוא לא רואה פה כבוד השם, הוא לא רואה שהשם מחיה פה. הוא מתחיל לצעוק, אבא, אין מקום כבודו, איפה אתה? נו, אבא, בן צועק לאבא, אבא לא עונה לו. אז מה עושה אבא? אבינו שבשמיים? לא, מוריד את הווילון. ואז מה מתגלה ליהודי הזה עכשיו? הכבוד הכי גדול. הכבוד הכי גדול. זה ירידה תכלית עלייה, זה במציאות ככה. כל מי שמחיה מהווה את המקומות האלו, זה הכבוד הכי גדול של בורא עולם. אבל זה בהלמה בסתרה, זה תחת הווילון. אבל כשיהודי מסכן נופל שמה, והוא לא מתייש, הוא לא משלים, אלא הוא צועק יהי מקום כבודו, אז בורא עולם מתגלה אליו. אז איזה גילוי? הגילוי הכי גבוה, הכבוד השם הכי גדול. הבנתם? זה הנקודה. בשביל זה ירידה היא תכלית עלייה, באמת לא מגיע לך. אבל זה מציאות, גם מי שמחיה מהווה את המקומות האלו, זה הכבוד הכי גדול של בורא עולם. ואתה, אם אתה מגיע לשם, אתה לא מתייאש, אלא אתה צועק שם, יהיה מקום כבודו, אז אתה זוכה לתכלית עלייה. אז זה פלא פלאות.